תולדות ישראל, 24 ביוני 2015, אריה אריאל, משואות יצחק. אריה, אני רוצה שנתחיל את הסיפור מבית אבא. מי היו אבא ואימא, השמות שלהם, שם משפחה, איפה נולדת, ומשם נמשיך. אוקיי. ההורים, אבא בא מ... נו? איך אני שוכח? רגע. עכשיו שהיא נלחמת נגד נגד פוטין. אוקראינה. אוקראינה, נכון. אז אתה התחלת? אתה רוצה לזה? אין, אין. בבקשה, התחלנו מחדש. אוקיי. אבא נולד באוקראינה. אמא נולדה בוורשה, או, כן, בוורשה. זה מעניין משום שהם נפגשו, לא משום שהם הכירו אחד את השני בהתחלה. מה היה? אבא, אני מדבר על מלחמת העולם הראשונה, אבא היה בגדוד פרשים של קוזאקים באוקראינה. ואצלו היה דבר מעניין. הוא היה חייל טוב, והמפקד שלו, הישיר בגדוד, נתן לו יום אחד מכתב, שילך עם המכתב לפולקובניק. הפולקובניק זה, אני חושב, כמו מחט אצלנו. ואמר לו, תמסור את זה לפולקובניק. אבא לוקח את המכתב, הוא פרש, לוקח, עם הסוס, הולך לפיקוד, אבל משהו הרגיז אותו. זה לא דבר רגיל בצבא הרוסי, שנותנים לחייל את המכתב להעביר אישית למפקד. הוא פתח את המכתב. ומה היה כתוב שם? החייל אברהם בן ישעיהו, חייל יוצא מן הכלל, מצוין, הכל טוב ויפה, אבל אל תעלה אותו בדרגה. הוא ז'יד. כי אתם יודעים מה זה ז'יד? יהודי. הוא יהודי, אז לא עלה אותו בדרגה. אז אבא אומר, להילחם אני טוב. כשמגיע לעלות בדרגה, אני יהודי. לקח את המכתב, חתך אותו לחתיכות קטנטנות, ודהר לפולניה, עזב את הצבא הרוסי. ושם הוא הכיר את אמא. וזה הדבר המעניין, זה כאן, איך אומרים בערבית? כולו מן אללה. כנראה שזה היה מכוון מראש. אברהם בן ישעיהו, ומה שם משפחה? שם משפחה משונה. את יודעת את מה שקרה באירופה עם שמות המשפחה? בואי נאמר לפני 200-250 שנה. הוחלט באירופה שכל אדם פרט לשם הפרטי שלו, יהיה לו עוד שם משפחה. משום שהתושבים התרבו, ואם אתה הולך רק לפי שם הזה, אתה מבולבל לגמרי. אז ככה, כשיש שני שמות, פרטי ומשפחה, השם המשפחה שלו הקודם היה רינדפלייש. מה זה רינדפלייש? משהו עם בשר. בשר בקר. למה? כי כנראה אחד מהמשפחה בדורות קודמים היה קצב. כשהחלקו את השמות, הוא לקח את השם שהוא עובד איתו. הוא קצב, אז יהיה רינדפלייש. אוקיי, אז זה נשאר. עד שאני הקטן, כשנכנסתי להגנה, שיניתי את שמי. אבל אני כרציתי לעשות את זה בבית ספר, רק זה היה מוקדם מדי. כי לא ידעתי אם התשובה תגיע לפני שאני עוזב את בית הספר. בכל פנים. אבא הגיע לוורשה. אבא הגיע לוורשה,
וזו תקופה שאני לא כל כך יודע עליה, ביניהם. אני יודע מה אמא עשתה, ואני יודע מה אבא עשה, אבל כל אחד בנפרד. זה שני מקצועות שונים לחלוטין. אבא היה מכונאי של מכונות סנדלרות. זה היה דבר נדיר ברוסיה באותה תקופה, שיהודי לומד מכונאי למכונות סנדלרות. אבל זה אחר כך חזר לו בעלייה לארץ. עכשיו, הם התחברו וערכו את החתונה בווילנה, ואבא אמר, אבא ש... בוורשה. לא, אני חושב שזה היה וילנה. וילנה, אוקיי. איך קוראים? ההורים מתחתנים, עכשיו. מה של אמא רק? סורליה, שרה. אבל שמה היה שני שמות, סורליה. עכשיו ככה. אבא רצה מההתחלה לעלות ארצה. למה? הוא שמע את אביו מתפלל, וכל פעם התפילה הכי נרגשת שלו הייתה, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. הוא אומר, אבא שלי כל השנים שלו חלם לעלות לארץ ישראל. אבל לא היה לו כסף לקחת אונייה או לקחת זה. לא, לא היה. מה... ולכן הוא היה לו קצת כסף, הוא היה חייל הרי, אז קיבל משכורת, אז משהו יש לו. ו... יש לו את המקצוע של מכונות סנדלרות. זה עזר לו מאוד בתחילת עלייתו ארצה. לא היו כאן מכונאים. היו קוראים לו מחיפה עד יפו, איפה שגרנו. משום שהוא היה מכונאי טוב והכיר את המכונות האלה ותיקן אותם. אין, זה לא היה בשבילו, זה הייתה תעסוקה, מקצוע שאותו הוא למד. טוב, כאן אני יכול לומר שבאמת בתוך עולם מפעלי הנעליים בארץ, אני עוד זוכר את המפעל בתא, עוד הייתי ילד קטן, אני לא יודע, אני לא כל כך זוכר את כל הזה. היו כמה מפעלים לנעליים. אבא פתח מפעל נעליים, אבל מה הם היו? אחרי שהם עלו לארץ. באיזה שנה הם עלו לארץ? 23. 1923. כן. זאת אומרת, עלייה רביעית. לא, לא. השנייה. שנייה? שנייה, חצי השנייה. 923 או שלישית או רביעית. טוב, שלישית, בסדר, אוקיי. יש שלישית. לא משנה. אני כבר, שייסת אותי. 1923, הם עלו לארץ. הם עלו לארץ. היה מכונאים, כן. אתה זוכר את המפעל. כן, עכשיו, מה היה המפעל? מה המיוחד היה במפעל שלו? הנעליים היו מאור עיזים לבן. והוא פתח חלונות בנעליים כמו פרה, כמו עלים של איזה גידול או מה, משהו כזה, שככה, פתוח. זה היה נעליים לקיץ. והם היו כל כך מפורסמים בכל המזרח התיכון. שהיו באים מסוריה, מעיראק, לקנות אצלו את הנעליים. והיה לנו מפעל, בעיניי, גדול לאותה תקופה. וגרנו ביפו, מה שנקרא היום שדרות ירושלים, מול בית חולים דג'אני. מי שמכיר את המקום יודע איפה.
היה ילדותי. עכשיו, אחד הדברים שקרו לי מזה, אני שיחקתי עם הילדים הערבים, היינו משפחה יחידה יהודית בכל האזור הזה ביפו. משפחה יחידה. אבל אבא לא התרגש מזה, וגם אמא לא. הם היו רגילים לחיות עם הערבים. עכשיו, אבא בינתיים התפתח וגדל, פתח בית חרושת לנעליים בקהיר. אז היה נוסע ברכבת כל פעם לקהיר, לראות איך המפעל עובד, היה לו שם נציג, ופה ביפו. עכשיו, מה אני אגיד? מבחינה זאת, חיינו לא רע. באמת, אבא עבד, הרוויח, ודאג שהוא יקבל את הסחורה. עכשיו, הסחורה הכוונה לאור הלבן של העיזים. והיה לו ערבי חבר בחברון, שהוא היה אוסף בכל הסביבה את האורות של העיזים, ואבא היה בא בחופש הגדול, הוא תמיד היה שואל אותי, אריה, אתה רוצה לבוא איתי? אמרתי, כן. אז ככה הייתי בחברון כל חופש. הייתי בחברון. לספר על חברון, על אותה תקופה, זה דבר מעניין מאוד. אנחנו מדברים, איזה שנה זה היה? היה 34, 34, 35, נסעתי עם אבא לחברון. עכשיו, נסעתי, מתי? בחופש הגדול. הוא כיוון ככה שהוא יוכל לקחת אותי. אוקיי. ונסעתי איתו לחברון. עכשיו, שוב פעם, צריך לזכור, אני ילד קטן, נולדתי בין ערבים, ערבית, דיברתי ערבית די טוב, בשביל ילד, ולא הייתה לי בעיה מבחינה זאת. גם בחברון לא הייתה לי בעיה. אבל בחברון גרתי בין יהודים. עם משפחה יהודית, שאני אחרי המלחמה, כשנסעתי לבקר בחברון, חיפשתי את הבית עם ההול הענק הגבוה בתוך הבית. כי זה אני זכרתי מילדות, שהיה למעלה, היה מחובר לנדנדה, כן? מחוברת לתקרה שהיא בגובה 10 מטר, כן? זה הייתה, זאת אומרת, ההול של הכניסה היה גבוה, היה ככה מרשים. ואני התנדנדתי בקיץ בזה. וביקרתי לא פעם במערת המכפלה. עכשיו קורה מקרה, קיץ, ואבא אומר לי, אתה רוצה לבוא למערת המכפלה? אמרתי, אבא. הנסיעה לחברון, הייתם כמה ימים בחברון? היינו, אבא היה שם באופן רגיל, חודש לפחות. כן? כי זה לא יכול, הוא צריך לרכז מכל הכפרים וככה, עסק שלם. אני הצטרפתי לאבא, ותוך כדי שאנחנו הולכים למערת המכפלה, יש קבוצה של אנגלים הולכת לפנינו. הם היו ארכיאולוגים. אבא אמר, בוא נצטרף אליהם. ובא הערבי אליו, ואומר לו, לא, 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 אין תימוש אנגליזי. איך? רוח מנהון. אתה לא אנגלי, לך מפה. אז הוא אומר לו, אבל אני איתם ביחד. הוא אומר, לא, לא, יש מומכן. הוא אומר, לא, אדם מומכן.
אז הוא רצה לתפוס את אבא ולהעיף אותו. אבא זרק אותו למטה במדרגות, הוא כבר לא בא. אז ירדנו איתם. והלכתי עם קבוצת הארכיאולוגים, וירדתי את כל הקומות של מערת המכפלה. זה מפליא כמה קומות הם בתוך האדמה. כן? טוב, כאן אני אעצור ואספר על דבר שקרה רק לפני שנה. איך זה ככה? נכדתי התחתנה עם בחור שהמוצא שלו הוא רוסיה. אבא שלו היה מרדים ברוסיה. רופא מרדים. כאן בארץ הוא לא רצה לעבוד בהרדמה, הוא נכנס למשטרה בחברון. הוא משטרת חברון, היום הוא, יש לו דרגה במשטרה כבר שם, אבל הוא יהודי ככה רגוע, שקט, ואי אפשר ככה לזרז אותו בדברים מסוימים. הוא, אז אמרתי לך, הוא התחתן עם נכדתי. והוא שמע ממנה שאני הייתי במערת המכפלה למטה. אז הוא סיפר את זה לחברים שלו. הם גרו ב... איך זה נקרא? גבעת החרסית. גבעת החרסינה. גבעת החרסינה. הוא סיפר שה... הסבא של אשתו היה במערת המכפלה למטה. נו, זה היה צריך להגיע לאנשי חברון. יומיים אחרי זה, הם כבר היו אצלי בבית. שאלו אותי, איך הגעת לחברון? אמרתי, איך? אבא לקח אותי. ואיפה היית? אמרתי, גרתי בחברון, אמרתי את הבית, ובחופש הייתי תמיד שם. והוא אומר לי, אם אני אקח אותך עכשיו לחברון, אתה תזכור מה שהיה שם? אמרתי לו, תראה, נראה לי שכיוון שזה כל כך רחוק, אני אזכור כל פרט. אם זה היה קרוב הייתי שוכח, אבל זה רחוק, אני זוכר. לא לקחו יותר מיומיים, הוא בא הנה ולקח אותי לחברון. אוקיי. אנחנו עומדים לפני מערת המכפלה, יש להם המדרגות הרחבות האלה. הוא אומר, עצור. מפה תסתכל על המערה, תגיד לי, מה אתה זוכר, איך זה נראה? אני מסתכל על המערה, ואני אומר, המדרגות לא היו בצד הזה. הם היו בצד השני. פה זה קונץ ערבי, כדי לגרש אותנו מהזה, שאנחנו לא נוכל לעבור דרך הקברים שלהם. ככה, הם היו שניים, הצלם של רברון, והאחראי, אני שכחתי את שמו כרגע, הם הסתכלו אחד על השני, הוא אומר לי, שמע, יש לך זיכרון? כמו חתול. הוא אומר, אתה זוכר מצוין את ילדותך. אמרתי, תראה, כל אדם, ככל שהוא מתרחק מהנושא, הוא זוכר יותר טוב. את הדברים הקרובים אתה עלול לשכוח מיד. טוב. אנחנו מתחילים לעלות במדרגות, הוא אומר, תעצור. מה לא ברור לך פה? אמרתי, יש משהו אחד שלא ברור לי. אנחנו נכנסים היום והולכים דרך שמאל. אבל הדלת הייתה על הקיר הזה. פה. כי פה הייתה דלת, ויכולת עוד ללכת במדרגות עד למעלה ולרדת מלמעלה. שוב פעם, הם מסתכלים אחד על השני, כי הם שמעו מארכיאולוגים איך היה פעם מערת המכפלה. ואני אמרתי, כן. זה אני זוכר. אז הוא אומר, טוב, בוא נראה הלאה, נראה מה אתה זוכר בפנים. בסדר, הם לא אמרו לי כלום. עלינו במדרגות ונכנסנו למערת המכפלה מלמעלה, בצד שמאל. לפני שנכנסים לחדר, הוא אומר לי, תראה, אני אשאל אותך תמיד,
מה אתה רואה היום, מה אתה זוכר איך זה היה. ונראה. טוב, נכנסנו לחדר הראשון, ואני אומר לו, רגע, זה לא היה ככה. שום צעצועים לא היו על הקבר, שום ציורים לא היו על הקבר, שום דבר. זה היה קבר פשוט בטון, ככה, זה ככה היה הקבר. אז אני אומר, פה אני מוכרח להגיד לך מיד, אתה צודק. אני רק מהזיכרון בתור ילד קטן. אוקיי, אז הוא אמר לי, בסדר גמור, עכשיו תסתכל על הרצפה. הרצפה היו מרצפות, היא הייתה מחולקת לכמה סוגים של מרצפות. אמרתי, תשמע, הם עשו פה שינוי כדי שלא, אף יהודי לא יכול לומר זה שלי. הם החליפו את כל הרצפה ועשו את זה מחלקים חלקים בצבעים שונים. אמרתי, זה לא מה שהיה. הלאה, הולכים הלאה, הולכים להיכנס לחדר השני, וזה מצועצע עם בדים, עם כל הדבר. הוא שאלתי, נו, מה אתה זוכר? אם אני אגיד לך מה שאני זוכר, אתה תזרוק את כל הבגדים מפה. לא היה שום דבר, זה היה פשוט ביותר. רק היציקה של הבטון. או אני יודע אם זה לא בטון, במה הם עשו את זה אז. בסדר, זה אומר, אוקיי, קלעת בול. טוב, אוקיי, הלאה. הלכנו הלאה, הגענו לחדר השלישי, זאת אומרת, עוד קומה, עוד קומה. הוא שואל אותי, נו, מה אתה זוכר פה? אמרתי, תשמע, קשה לי להתרכז ולומר בדיוק מה, אבל בכניסה הייתה מציבה בעמידה שהטענה על הדבר הזה שזה האדם הראשון. אני אינני יודע, אבל אני זוכר עוד את הטענה הזאת, בגלל זה היא עומדת, הוא היה אדם יחידי. אין? אז הוא אומר, אני לא יכול לקוט אותך. טוב, אז זה היה למעלה, אחר כך נכנסנו לעוד חדרים ועוד זה. בקיצור, זה משהו, אחר כך הוא אומר, עכשיו אני אנצל אותך עוד קצת. אנחנו ניסע בעיר, ואני אוביל אותך לשכונה, אתה תגיד לי מה אתה זוכר. וכך היה, נסענו, פתאום אני רואה בית גבוה וככה, אמרתי, פה ישנתי, זה הבית הזה. כן. אמרתי, זה הבית, אני לא זכרתי את זה קודם, אבל עכשיו שאני רואה אותו אני יודע כבר, זה הבית. אז הוא אומר, אתה צודק, זה בית של יהודי. אמרתי, אם ככה, הכל בסדר. מה שאני אז רציתי לשאול אותך, אמרת שזה היה בשנת 34 בערך. כן. הרי רוב יהודי חברון עזבו אחרי תרפ"ט את חברון. אז נשארו עוד כמה משפחות בודדות ש... לא כל כך בודדות. היו, הם באו חזרה. הם באו חזרה, אוקיי. לא, זה הם באו חזרה, לא כולם. אבל היו שחזרו, כן? אני לא אשכח את תשעה באב, זה היה הרי חופש הגדול, זה אב, תשעה באב על צורת התפילה של אנשי חברון. אני בכיתי יחד איתם. ישבנו כולנו על הרצפה, ליד הקיר, מסביב, כולנו. יש כחלק, היה לו קרים למטה, לא משנה, אבל על הרצפה. ליד כל אחד על הרצפה היה נר דולק, והם הסתכלו בתפילה ככה, שהאור של הנר יהיה על הקינות של תשעה באב. הם קראו קינות ובכו, קראו קינות ובכו. עכשיו, אני התרגשתי מהבכי הזה. אני לא הייתי רגיל לראות מבוגרים בוכים, אבל פה אני רואה כולם בוכים, גם אני בכיתי, אבל אני בכיתי משום שלא יכולתי לעמוד
נגד הבכי הזה. טוב. אתה זוכר איפה זה היה? זה היה בבית כנסת באברהם אבינו? לא. לא, אני לא זוכר, אני לא אגיד. זה לא היה בבית כנסת. זה היה במבנה, בקומה השנייה. עלינו למעלה, עוד קומה היה הגג. בקומה השנייה הם התפללו. מה עוד לגבי זה? נגמור את התקופה הזאת. עכשיו, מה היה ההמשך בפעם האחרונה שהייתי בחברון? אנחנו גרנו בקרם של הנציג של אבא בקנייה. ולא הבנו למה. הוא לקח אותנו למלונה שהייתה בקרם, ואומר, אתם ישנים פה הלילה. מחר בבוקר, אומר לאבא, אתה קם, עם הנצח חמה, יורד לכביש, לוקח את האוטובוס הראשון לירושלים. אבא שואל אותו, למה? הוא אומר, אני לא אגיד לך, אבל אני אומר לך עכשיו, אני רוצה שאתה תחיה. ואז היה פוגרום. כן? טוב, עלינו על האוטובוס, קמנו בבוקר, עלינו על האוטובוס, נסענו לירושלים. בשבילי, אחר כך, אוטובוס לירושלים היה דבר רגיל. אבל כשהייתי בגוש, זו הייתה התחבורה. האוטובוס מירושלים לחברון. זו הייתה התחבורה, ולא פעם עמדתי וראיתי במראה מה מראים מאחוריי. מה הראו באחוריי? בחור הוציא את השבריה שלו ואומר לכולם, תעלו שופו. נעם אדם. הוא ישחוט אותנו עוד מעט. ככה. כשאני נסעתי פעם אחת מירושלים לגוש, לקחתי איתי מירושלים את זאב. זאב היה איש המטעים של קבוצת יבנה. והיינו צריכים את איש מטעים שינחה אותנו בשתילת הזיתים. והוא ראה גם כן את זה בריאי. אבל הוא לא גר פה. הפחד שלו היה פי אלף מהפחד שלי שאני גרתי שם. אז עושה ערבי ככה, אז מה? הוא אומר לי, אריה, אולי נעצור את האוטו ואנחנו... אתה לא עוצר את האוטו, אנחנו מגיעים לגוש, אתה בא רגוע ושקט ובטוח לאין צורים בהר. אין שום בעיה, וכך היה. הגענו לצומת, ירדתי איתו בצומת ואמרתי לנהג, הבחרת לי סוואק, זה בסדר. והגענו לאנצורים, כעבור כמה ימים, ליווינו אותו לכביש, לא ליווינו אותו לכביש, אלא נסע אוטו מהגוש להביא מים מירושלים. ושמנו אותו על יד הנהג, שיקח אותו לירושלים. טוב, זה היה בהמשך. כשנסעת עם אבא שלך לחברון, אז נסעתם באוטובוסים מיפו לירושלים, מירושלים. אוטובוס. אני כבר לא זוכר אם זה היה אוטובוס או זה היה גם רכבת. אבל אני חושב שזה היה אוטובוס. כי אנחנו נסענו מתל אביב לתחנת האוטובוסים הראשית, שהייתה איפה? ליד שער יפו. ליד שער יפו, כן. כן? ושם עלינו על האוטובוס שנוסע לחברון. זה קשה לי להסביר, אבל מכיוון שנולדתי בין ערבים ושיחקתי עם ילדים ערבים, בשבילי זה לא היה משונה לטייל בחברון. אני הייתי בין ערבים שוב פעם. כך אני מסתכל על עצמי. למה אני לא פחדתי ולא זה? משום שזה טבעי היה אצלי, שאני חייתי ביניהם. אוקיי,
עכשיו, אותה פעם אחרונה שהיית, אותו קיץ שאתה אומר שישנתם במלונה ואחר כך היה פוגרום, זה היה גם הפעם האחרונה שאבא שלך נסע לחברון? אני חושב שכן. כי התחילו המאורעות. תרצב, תרצב. כן. אז זה כבר היה לא, לא מקום לחיות בו. חיו יהודים בחברון. ושילמו בחייהם. אין, זה... אבל אחר כך היה לנו את זה ביפו. אבל זה... נגיע לשם. נגיע. ובכן, זה הקטע של חברון מבחינתי. אני רוצה לומר שלאבא היו ידידים ערבים שהם היו שמים את חייהם במקומו. אני אומר את זה. הוא, היו לו קשרים איתם מצוינים. הוא גם שילם טוב לערבי שהביא את האור. והוא אהב את אבא משום שהוא נהיה אדם עשיר. וזהו. עכשיו, ערבית. גם אבא דיברה ערבית, גם אמא דיברה ערבית. הרי גרנו ביפו. אין? אז היא, כל הנשים בסביבה היו ערביות. אין? לא הייתה אף אישה יהודית. באזור שלנו. למה באמת הייתה הבחירה שלהם לגור שם ביפו? אני חושב שזו הייתה הזדמנות של אבא לקנות את ה... את ה... את ה... את המפעל. את המפעל. לא, לא את המפעל, הם לא... את המקום, את הבניין. זה היה בנוי משש חנויות מחוברות אחת לשנייה, וזה היה... התריסים, תריסי הפח האלה, ככה, ואבא היה מרים מלמטה למעלה, ובסוף היום היה מוריד את הדלת עד למטה, מעלה טבעת על וב ושם מנעול. זה מבפנים, הכל מבפנים. טוב, נעבור לתקופה הזאת כבר, אני חושב ש... התקופה הזאת נגמרה, אני... לא, לא, רגע, אם יש לך מה לספר, אז לי יש מה לשאול. הילדות ביפו. כן. אז חיית בין ערבים, אבל למדת איפה? באליאנס. זה בכלל סיפור, נכון. טוב שאת מזכירה לי את זה. עכשיו ככה. ההורים לא רוצה שנלמד בית ספר ערבי. לא מבחינת סכנה. אלא הם רצו שנלמד את המקצועות היהודיים. אז... הלכתי בחופש לוועדה המקבלת באליאנס, והם אמרו לי, אתה יכול לבוא בהחלט ללמוד פה, אין שום בעיה. הם אומרים שאין בעיה, אבל אפילו לי היו בעיות. עכשיו אני רק אגיד ככה, פסי הרכבת, ברכבת מיפו לירושלים, חתכו את הדרך בין, איך נקראת השכונה היהודית הראשונה בדרום העיר? אני שכחתי כרגע. בדרום העיר? השכונה היהודית הראשונה בדרום העיר? בדרום העיר, שם, כן. יש לזה שם לשכונה הזאת. אני אזכר תוך כדי הזה. אז אנחנו, כדי להגיע לבית ספר, היינו צריכים להקיף את מסילת הברזל, את תחנת הרכבת. עכשיו, ההקפה אומרת שאני צריך לעבור דרך השוק הערבי. השוק הערבי קיים עד היום, זה שוק הפשפשים, ביפו. זה לא היה בעיה בשבילי. אמרתי לך, אני חייתי ביניהם, אז לא, אני לא הרגשתי פחד. אנחנו הולכים, אחותי ואני, אחותי הייתה היא 4.5 שנים הייתה בוגרת ממני. אנחנו עשינו את הסיבוב, נווה צדק. אמרתי לך שאני, המוח עובד לאט. היינו צריכים להגיע לנווה צדק. עכשיו, אז אנחנו הקפנו את מסילת הברזל, והיינו הולכים לבית ספר, בית ספר אליאנס. עכשיו,
אני בנדיט גדול. לא רק שאני הגעתי לבית ספר, אלא לא פעם הגעתי עם תחבורה ערבית. מה זה תחבורה ערבית? מהשוק לבית הקברות, שהוא על יד המלון כמעט האחרון על החוף. אני שכחתי את שמו, זה אני שכחתי. שם היה בית הקברות הערבי. עכשיו, אצל הערבים אין בעיה אם אתה מסיר את הקברים. תדעו לכם, הם רק יעשו את זה פוליטיקלי, אבל יבוא ערבי ורוצה לבנות בית, הוא ייקח את כל העצמות, ישים במקום אחד, וזה יהיה קבר האחים של אלה. אז איך נסעתי? היה דיליג'נס שהיה מוביל אנשים כל בוקר, מהשוק לבית הקברות. כי הרי מתו גם להם אנשים, או הלכו לבקר את המשפחה שלהם, אינני יודע. עכשיו, בדיליג'נס יש ציר מאחורנית שמחזיק את שני הגלגלים האחוריים. מה הייתי עושה? הייתי רץ אחרי העגלה ויושב על הציר. זה לא ציר שמסתובב, זה ציר שמחזיק רק. וישבתי שם והייתי יורד. ברגע שעברתי את מסילת הברזל, הייתי יורד ורץ לבית ספר. אחותי לא עשתה את זה, אני חושב, אחותי המשיכה ללכת. אין? אבל לא, לא, כשהיא הייתה איתי, הלכתי איתה. לא, זה חלק קטן, הייתי יושב מאחורנית. לא פעם, העגלון היה צועק עליי, יא וולד, אינזל, ילד, תרד. אז הוא אומר, אני אמרתי לו, שוב נסאווי, אני בא כל שוויה, לא. אני, כשדיברתי ועניתי בערבית, לא פנו אליי יותר. פעלו, ילד יהודי מדבר ערבית, זה משונה. טוב, זה דבר קטן. עכשיו אנחנו מתקרבים. למדת באליאנס כל שנות היסודי. לא. א', ב', ג', א', ב', ג'. שלוש שנים למדתי באליאנס. אחותי גמרה את בית הספר. אז מה אתה עשית מכיתה ד'? אנחנו, זה כבר היה, אם אני עכשיו רציתי להתקשר, רציתי לקשר את המאורעות שגירשו אותנו מיפו לתל אביב. עכשיו, אוקיי. אז אני באמת אפסיק את הקטע ואז אני יכול להמשיך, כי יהיה כאן קשר בין שני המקומות, כדי שנדע איך אני המשכתי הלאה. יום בהיר אחד, לא אחותי ולא אני לא התעוררנו. אני אומר, כולו מן אללה. ואני מאמין בזה. לא שאני לא מאמין בזה. אני לא אומר את הדברים האלה סתם. יש עין שמפקחת. אני אספר לכם אחר כך מה שקרה לי פה בבית. אז תבינו שיש על מה לטעון. אנחנו בבוקר שלו. כן. לא, עכשיו, אנחנו, לא היה לנו שעון בבית. לא היה שעון. אז אבא שולח את אחותי לחנות שאחרינו, שהוא היה משחיז סכינים, מתקן פנצ'רים, כל הדברים האלה הוא היה עושה שם. והיא חוזרת, הקיר הזה נחשב שחור לעומת מה שהיא נראתה. היא הייתה חיוורת, קוראים לה את אבא. הם משחיזים קרדומים וסכינים ושבריות, הכל הם משחיזים. הוא לא מספיק לגמור, להתפעל ממה שהיא אמרה. המסגד שהוא ניצב לנו על הכביש הפנימי, הם גמרו את התפילה,
והמואזין הצליח להלהיב אותם. הם יוצאים מבית התפילה שלהם, אטבח אל יהוד, נטבח אל יהוד, נטבח אל יהוד. נשחט את היהודים, נשחט את היהודים. בסדר. הם יוצאים וצועקים, אבא הלך והתחיל לסגור את התריס האחרון. הוא הגיע לתריס הראשון, ערבי תפס אותו פה. אבא לא חשב הרבה, הוריד את התריס על היד של הערבי על הבטון. הוא התחיל לצעוק, יעידי, יעידי, יעידי מקסורה. היד שלי נשברת, תפתח, אפתח, אפתח. אז הוא אומר לו, אבא אומר לו, אם אני פותח, אתה מוציא את היד? הוא אומר, וואלה, וואלה. אבא הרים קצת, הוא הוציא את היד, מיד הוריד את זה עד למטה, העביר את הטבעת, שם מפתח. מנעול ושם על זה. עכשיו, איך ניצלנו מהבלגן הזה? הקומה השנייה של אותו בניין, שאנחנו גרנו, היה, איך הם נקראים? אלה שהטורקים שחטו אותם. קורדים. לא, לא קורדים. לא, ארמנים. ארמנים. תחקי שכיר. מה אמרתי לך? את מדברת אמת. טוב. הוא יצא החוצה למרפסת שלו, וצועק לערבים למטה, אש בתקום. הוא סחבי. הם כולם ארמנים, מוש יהודי. אולי הם לא יהודים, הם ארמנים. ומהקהל צועקים כמה, לא, אתה משקר, הם יהודים. אז הוא אומר, לא, לא, עד הסחבי הוא ארמני. והוא דיבר, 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 אחרי 10 דקות ערבים השתכנעו, עזבו את המקום. עכשיו נזכור, זה היה 8 בבוקר. אנחנו אצלו בבית, כמובן נתן לנו מיד לשתות קוסטי, כמו כל כיבוד ערבי. ואני הייתי, יצאתי עם הבגדים הכי מתאימים, יצאתי מהבית שלנו. נעל ימנית שחורה, נעל שמאלית חומה. ככה יצאתי. כי אבא אמר, תיקחו מה שיש ותצאו. לא, אנחנו לא נאחר פה. טוב. ואז הוא, בחומה, הוא הרים אותי, הוא אומר, עכשיו תקפוץ לצד השני. וככה עשינו. החומה הייתה די גבוהה, איזה 2 מטר. אז קפצנו לצד שני ועלינו במדרגות לשכן למעלה. אוקיי. אחרי שהערבים הסתלקו, הארמני הרים טלפון למשטרה הבריטית שיבואו להוציא אותנו. אז האנגלי שאל איפה אתה נמצא וככה. אז הוא אומר לו, ג'רב למוסטשפה, דג'אני. אמר, אוקיי, אני בערף. וזה היה 8:15. מתי הם הגיעו? 12. 4 אחרי הצהריים. וכשהם פתחו את הדלת וראו אותנו, איזה אכזבה. על הפנים ראית. הם באו לקחת גופות. ואנחנו חיים. זה, אתה ממש ראית את זה על הפנים של האנגלים. אין חוכמות. אין? היו בקומנדקר הזה, לא קומנדקר, במשוריין, היו המפקדים אנגלים, והחיילים היו ערבים. והם גם כן, הם אמרו, וואלה. אבל האנגלי הבטיח, הוא קיים. שואל את אבא, לאן אתה רוצה? אבא אומר לו, לשכונת פלורנטין. אתה יודע איפה זה, אומר לו. הוא אומר, אני באמת יודע איפה זה. שכונת פלורנטין נתן לו מספר, שם היו ידידים של ההורים. והיינו שם, והאנגלי סגר את הגגון. 2 גגות של רשת. ככה. שאם זורקים אבנים, האבנים מתגלגלות למטה.
ולא נכנסו פנימה. טוב, סגר, הגענו לתל אביב, ל... איך קוראים? לפלורנטין, ושם היינו שבועיים אצל החברים. זה אפשר לאבא לחפש מקום בצפון, כי הוא רצה לפתוח ביזנס, והוא קנה מכונת תפירה, את יודעת שאת הדבר הזה, היו הכל עושים עם, עם, עם מכונה, פה. היה תפר מסביב, ככה היו הנעליים. אז זה, הוא קנה מכונה לזה, קנה עוד משהו, טוב. הכל פעמים הפסיד את מכנסיו. כל המכונות של המפעל הסנדלריות. כל מה שהיה ביפו הלך. הלך, נשדד. כבר שבוע הם לא היו כבר. הערבים, זה נורמלי אצלם. מה היה בגוש קטיף? המשפחה של אשתי גלוריה, היה שם גדעון, זכרונו לברכה, הוא היה הרוג האחרון בגוש. היה לו נער ערבי שהוא קיבל אותו לעבודה, והם היו אחרי 15 שנה, הנער הזה כבר היה גבר צעיר, התחתן, יש לו ילדים, הכל, רק לקח אישה שנייה, זה אצלם נורמלי. והיא הייתה, כל כך הכירה אותו, ואפילו הייתי אומר, אהבה אותו, את הבחור הזה. היא אומרת לו, תשמע, אני נותנת לך מכתב שכל מה שיש לי במשק עובר אליך. מה אתה חושב? הייתה התשובה. כעבור יום, אומר, לא נשאר כלום. הערבים פשטו, לקחו את כל החלקים, אם זה טפטוף בהשקיה, אם זה כל החלקים שהיו בתוך יום אחד, הכל התרוקן שם. זה ערבים. והכי מעניין היה שאותו ערבי שעבד אצלו 20 שנה, הוא אומר לו יום אחד, גדעון, תשמע, אף פעם אל תלך מאחוריי. תמיד תלך מלפניי. הערבי חושב לרגע ואומר לו, מה, גדעון, גם אתה לא מאמין בי? אז הוא אומר, אני מאמין לך ועוד איך. אבל אם מחר יבואו הערבים, הכנופיות, ויאמרו לך להרוג אותי, מה יותר חשוב לך, אשתך או אתה, מה חשוב לך פה? הערבי חשב רגע ואומר, אתה צודק. אבל אתה לא צריך להיות, אתה לא צריך לפחד ממני. הוא אומר, אני לא מפחד ממך, אבל אני יודע שאתה לא תעמוד בזה. והערבי כל כך אהב אותו בגלל זה, שהוא חושב עליו, שלא יהיו בעיות. נהדר, טוב. על כל פנים. אנחנו בזה שעברתם לפלורנטין, ואבא הפסיד את המשל ביפו. ואז עלינו בבת אחת לצפון. גרנו בדיזינגוף 144. מה? שזה 144 נמצא בין רחוב גורדון לשדרות קרן קיימת. היום זה נקרא שדרות בן גוריון, אבל זה היה שדרות קרן קיימת. בין, שם הייתה החנות, חנות נעליים, ואבא עשה גם נעליים חדשות, גם תיקונים של נעליים, היה לו מכל... שם הייתה החנות, ואיפה אתם גרתם? בחנות, למעלה, הייתה מרפסת כזאת למעלה, ואת המרפסת הוא הפך לחדר שינה. אבא, טוב, בסדר. כן, עכשיו, אני למדתי באליאנס,
א', ב', ג'. ואז בחנו אותי, איך זה נקרא, אני לא יודע, ועדת ה... נו? מה, קבלה? כן, איך זה נקרא. אלה שבוחנים אותך. בבית הספר? בבית ספר. כן, לאיזה כיתה ישימו אותך. לא משנה. כל פנים בחנו אותי. בוועדה יושב אנגלי. אין, אנגלים שישבו בכל ועדות החינוך. יושב אנגלי, והוא אומר לה, This boy is a clever boy. הבנת את זה. אתה שותה חם? לא. הכל פנים. ואז הם אומרים לי, אתה עובר לבית ספר דוגמה. אני ידעתי איפה בית ספר דוגמה. בצפון לגמרי. שדרות, איך נקרא? נורדו. שדרות נורדו. עכשיו, בית ספר דוגמה היה המבנה הפנימי, המבנה על כביש בן יהודה, שם היה בית ספר למורות וגננות. זאת היו שני מבנים, פה רק בנות, פה מעורב. לא רק שזה מעורב, אלא סגרו אז ארבע בתי ספר בצפון, וכולם הגיעו לכיתה הזאת. היינו כיתה יותר מעורבת מזאת, אי אפשר לראות. מכל הארצות שעלו יהודים, היו לנו שם חברים. וזה בית ספר א' א'. א', א', בית ספר לדוגמה הוא לדוגמה. אני לא צוחק. כל כמה זמן הייתה באה כיתה מאיזה בית ספר, עומדת לאור חקירות בכיתה שלנו, ורואות איך מעבירים שיעור. איך התשובות, איך כל הדברים האלה. טוב. היו לכם מורים מפורסמים? מה? היו לכם מורים מפורסמים? כל המורים שלנו כתבו את ספר הלימוד של המורים בתל אביב. המורה לאנגלית, מיס שפרונג, לא זוכר אפילו את השם שלה. היא כתבה את ספר הלימוד האנגלי לבתי הספר בתל אביב. אחר כך היה הסופר יעקב פיכמן. הסופר, היו עוד כמה סופרים, והמחנך שלנו היה מחנך גם בווילנה. הם דיברו עברית, הלוואי, היום היו מדברים עברית כזאת. עברית צחה. היה תענוג ללמוד שם. גם סבא שלי, אחר כך נדבר עליו, סבא שלי ידע עברית, יופי. הוא עלה ארצה לפני הילדים שלו. הוא עלה, מצא את הדירה בארץ, ואז הוא אמר, עכשיו אתם תבואו. אין? זה הסבא מצד אימא או מצד אבא? מצד אימא. אבא, אני לא מכיר אף אחד. אני ידעתי על שם אחת שהייתה אחותו. הוא לא דיבר על המשפחה שלו. ודודי, דוד מניה, הוא אמר לי, אריה, אנחנו הכרנו אותם. אתה, אל תדאג לזה. הוא לא רוצה, לא רוצה. כל פנים, הבית ספר, כמו שאמרתי, בצפון. ואני קפצתי כיתה. התנגדתי לזה. הילד, והתנגדתי. אמרתי, לא, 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 אני לא רוצה לקפוץ כיתה. אמרו, אבל אתה למדת בדוגמה, ואתה הם התקדמתם הרבה יותר מאיתנו. אתה תסתדר גם כאן עם הידע שלך. עכשיו, ניצלו את הידע שלי.
ועוד איך שהם ניצלו. בסוף השנה, יש לך את הבוחן הזה של השנתי, את מי קוראים ללוח? את אריה. אני הכי קטן בכיתה. אני לא הכי קטן בגובה. בגובה היה אחד פחות ממני, אריה דובוב, שנהרג מעל מעלה החמישה. מעל מעלה החמישה הוא נהרג. אבל הוא ישב על ידי בכיתה, באותו מקום. עוד אחד ישב, אני נפגשתי עם עוד אחד מהכיתה, זה כשהייתי בכפר עציון, והגיעו פצועים, ואני, על זה לא סיפרתי לכם. טוב, אני אחזור, נעשה אחר כך רברס. הם בחנו אותי בשני מקצועות, באנגלית ובתנ"ך. וגם בסיום של בית הספר, גם כן ביקשו ממני ללכת להיבחן בתנ"ך. עכשיו שם יכולת לעשות כאן ככה, כי אתה נכנס, אתה יחידי. מורים יושבים בחטא, כאשר בראש השולחן יושבים שני מורים וארבע אנגלים. זה, הם היו הוועדה ודת החינוך הבריטית. ורצו לראות אם אנחנו זה. ונתנו לי שאלות, אני לא יודע מה הייתי עונה עליהם היום. מה המרחק בין הכוכב הזה לכוכב הזה? כאשר הכוכב הזה שט לו במהירות כזאת וכזאת, וזה. ואני הולך ללוח ומתחיל לעשות את התרגילים, את החישובים. האנגלי מסתכל. He said, this little boy learned all this. הבנת מה שאמרתי? על כל פנים, היו, הבחינות היו קשות ביותר, קשות ביותר. גם בבחינה בתנ"ך, אני לא אשכח את זה, שזה היה חלקים. נתנו לך ספר תנ"ך, תשב שם בפינה, תעבור על הספר, מה שאתה יכול, אנחנו נקרא לך. קוראים לי, שמו פתקים בתוך כובע, הוא אומר, תוציא את הפתקים, שני פתקים אתה יכול להוציא. טוב, הוצאתי. מה היה הפתק, אני זוכר עד היום. אנחנו מדברים על משהו שהיה ב-42. זה קצת זמן. היה כתוב שם, תספר מה אתה יודע על העגל. סיפרתי מה שאני יודע על העגל. עכשיו תגיד לי, היו עוד עגלים בישראל? אמרתי, כן. ואמרתי, שם הנביא שהיה באותה תקופה, וככה. תאמיני לי, ידעתי אז יותר טוב מהיום. ועניתי על כל השאלות. טוב. האנגלי אומר את זה למחנך שלנו. This boy learned a lot. טוב, בסדר. מה אמרתי שאני צריך לחזור אחורה? אתה רצית לספר על עוד חבר מהלימודים שאתה נפגשת איתו כפצוע בפרציה. זה... טוב. אחרי מות קדושים אמור, אני לא אגיד שום דבר. יש לי סיבה. בכל פעמים, טוב. עכשיו, אני קצת קטע של המלחמה בגוש לא סיפרתי, ואני אחזור משכאן ישנו דבר שעד היום בזכותו אני חי.
אני מאמין בזה, ו... יכול מישהו שמהצד לשמוע אותי ולהגיד הוא משוגע. על מה הוא מדבר? אבל אני אומר, זהו זה. אז זה ככה. אנחנו היצורים, היינו חיל החפרים של הגוש. היינו בני כמה? 19, 20, צעירים, כן? לעומת חברי כפר עציון, שהיו הורים לילדים ונשואים, הם היו מבוגרים מאיתנו בכמה שנים טובות. גם מסורות יצחק, גם היו מבוגרים מאיתנו. הם באו מצ'כיה ומזה, והם היו ותיקים יותר מאיתנו. אנחנו היינו ילדים. מה זה מילדים? היינו בני 19, 20, 21, 22 היה הכי מבוגר אצלנו. כן? טוב. עכשיו, כיוון שאנחנו היינו חיל החפרים של הגוש, וכיוון שלא היו לנו הרבה אנשים, החפירות שהיינו עושים בגבעות למעלה, ואני הייתי בחפירות של עוקף המוכתר. ידעת איפה זה? בדרום מערב כפר עציון. אני חפרתי שם. היינו באים מעין צורים בבוקר, ב-4 בבוקר היינו יוצאים, מגיעים למקום 4:30, 4:45, עוברים דרך הגבעה הצהובה וממשיכים הלאה ועולים על שתי הגבעות. עוקף המוכתר, עוקף זה שתי גבעות. אנחנו עבדנו בעוקף, מכאן, מהצפון כלפי דרום, בעוקף הימני. זה קרוב לכפר הערבי, אני אזכר, אני אגיד את שמו, אני לא זוכר כרגע. העוקף, הכפר הערבי שיושב על יד כפר עציון, ממש. שכחתי, לא חשוב. נחלים? לא, נחלים זה הצד השני. זה אין צורים. אני מדבר אחרי כפר עציון. עכשיו ככה. הייתי, כיוון שאני חפרתי בעוקף המוכתר כל הזמן, הייתי בכל הקרבות שהיו שם. הרי לא היה שם קרב כל הזמן. היה התנפלות של הערבים, לא הצליחו, חזרו, וחזרו אחרי כמה ימים עוד פעם. רוצה הגורל, אנחנו עולים בבוקר השכם על עוקף המוכתר. היינו 4 חברים מהנצורים. 2 היו בעוקף הזה, 2 בעוקף הזה. עכשיו, אני הייתי קרוב לראש הגבעה. למה? שם הטלפון. ואני עולה לראש הגבעה, פתאום אני שומע, דה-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 דה, מכונת יד על יד הרגליים שלי. השתתחתי על הרצפה והתגלגלתי מיד שאני אהיה בשטח מת כנגד המכונת העירייה הזאת. וכך עשיתי. ופתאום אני רואה את החבר שלי, דוד כהן, רץ לקראתי. הוא אומר, אריה, יש פקודת נסיגה. יש פקודת נסיגה, תתכונן לפקודת נסיגה. אמרתי לו, רגע, אני אקח את הטלפון, אני אקח כל הדברים שישנם פה. בסדר. אני נמצא במקום לאסוף את הדברים, פתאום אנחנו שומעים. פרגז של מרגמה 120. 120 לקוטר 12 סנטימטר. מרגמה כזאת ירו עלינו.
עכשיו, תחשבי שאת דוד כהן ואני אריה כאן במקומי, והפגז נפל אחרי דוד כהן. אני רסיס בעקב הנעל, זה כלום. הוא, הפגז פגע לו פה, 7 סנטים עצם חסרו לו אחר כך. 7 סנטים, זה לא פשוט. והוא עוד לא מרגיש את הכאב. עכשיו, כיוון שהייתי, לפני כן עברתי קורס חופשים, דבר ראשון אני שואל, דוד, תן לי את התחבושת האישית שלך. אני מדבר אליו, כאילו אין לו כלום. אז הוא אומר לי, אריה, לא לקחתי. לא לקחת, לא לקחת. הוצאתי את שלי, חבשתי את המקום, חבישה רכה, רק כדי שלא יזוהם המקום, כי לא יכולתי לחבוש. הרגל הייתה ככה. פה. פה הייתה ככה. ואני יודע שאם אני משאיר את זה כך, אני חותך ורידים, עורקים, גידים, מה לא יהיה. כי הרגל, החלק התחתון, המשקל שלה, מפיל את העשב וחותך את החוטים. אמרתי לו, תשמע, אני ארים אותך. אתה תעמוד על רגל אחת, ואני ארים אותך על הגב שלי כמו שק קמח. כמו שלמדנו פעם מה זה שק קמח. אבל דבר אחד אני מבקש ממך. אתה מסתכל כל הזמן אחורה. ברגע שאתה רואה את ההבהק של התותח, תגיד לי אש. אמר, בסדר. ואני לוקח אותו. עכשיו, לקחתי אותו, כאשר את היד שלי שמתי פה למטה, ככה. היא היוותה סד טבעי. ואני ככה זקתי, תאמיני לי או לא, אחרי כמה, 30-40 רגע שסחבתי אותו, זה כבר נשאר קבוע. אבל לא, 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 זה לא חשוב. ככה עשיתי אותו. ואני אומר לו, אתה אומר לי איפה אש. כשהוא צעק אש, ירדתי למטה, הפגז עובר מעלינו. כי זה פגז של כינון ישיר. למשוריינים האלה אין את הפרבולה שיש לכל תותח או לכל מרגמה, אלא זה כינון ישיר כמו רובה. כן? ככה. טוב. בקיצור, אני רץ איתו. עכשיו עוד משהו קורה. מה קורה בהר? ההר בנוי מוודי עם 2 גבעות. כאשר הם יורים עליי ורואים אותי, אני במרחק 30-40 מטר מהמשוריינים. והם יורים עליי פגזים. אבל אני רצתי בין טרסה לטרסה, רצתי כלפי מטה. כשעברתי 4 טרסות כבר לא ראיתי את המשוריינים. והם לא ראו אותי. והמשכתי לקחת אותו. לקחתי אותו 2.5 קילומטר. הוא היה קל במשקל. 93 קילו. אני הייתי 60. הוא היה 93. אבל מה? אתה לא מרגיש בקרב. בקרב לא מרגיש לא את המשקל שלו, לא את הזה, שום דבר. אתה מרים אותו, לוקח אותו. אני יורד עד לוודי, ואז אני מתחיל לעלות בצד השני, לכיוון כפר עציון. כשאני מתחיל לעלות, הם גילו אותי. התחילו לראות עליי. התחילו לראות, אז אמרתי לו, תשמע, אנחנו נרוץ מטרסה לטרסה. וכל פעם שמגיעים לטרסה, אני אוריד אותך, ונשכב רגע עד שיעזר. הורדתי אותו, ואז הכדורים של המכונת עירייה פגעו בטרסה למעלה, ושמעת דה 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 ד
זה לא המכונת ירייה הקלה, שהיא זורקת כדורים טררט, טררט, לא, כאן, דד, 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 זה מכונת ירייה כבדה גדולה. אוקיי. זה לקח זמן, ולאט לאט קפצתי טרסה, קפצתי טרסה, קפצתי טרסה. עד שהגעתי קרוב לפלטה של כפר עציון, שזה מוביל לשער של כפר עציון. אבל מה? כאן אני נכנסתי לאש צולבת. ירו עליי מיוקף המוכתר, אבל ירו אליי כבר מההר הרוסי. כבשו את המנזר הערבים, וכבשו חצי מההר הרוסי, וירו על הפלטה, שאף אחד לא יכול להרים את הראש בכל העמדות. טוב? ואני בא עם פצוע. אמרתי, לא נורא. אני נשכב מאחורי העץ, כי רוב האש באה עליי משני המשוריינים. אז אני נשקפתי, וכדי להיות בטוח, נשקפתי עליו. כן? ככה שהוא מוגן מתחתיי, ואני מוגן מהעץ. כך היה. שמענו איך הכדורים הולכים, איך הם פוגעים בעץ, פא, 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 ככה אתה שומע את זה, כן? וזה עובר. המכונת ירייה עוברת הלאה. מה? אתה רוצה שאני אזיז אותו? לא. ובכן, עברתי גם את הבלגן הזה, וחיכיתי כמה רגעים, כאשר המכונת ירייה עברה לקצה, קמתי, הרמתי אותו שוב פעם ככה עם הזהו, רצתי לנווה עובדיה. נווה עובדיה היה בית הבראה בכפר עציון. אבל בעת המלחמה הוא היה בית החולים של כפר עציון. כשאני מתקרב לנווה עובדיה, מי עומד בחוץ? דוקטור וינסברג. זה היה יהודי יקר. הוא קיבל אותי, איך הוא קיבל אותי? הוא עומד, ממשיך לעמוד בפתח. הוא אומר, רבקלה ושולה, אתם לוקחים את הבחור, תחליפו לו את כל הבגדים. אני לא שמתי לב, אני הייתי מלא דם. החליפי את הבגדים, בסדר. אחר כך, בחר עוד זוג, אתם לוקחים את דוד, שמים אותו על המיטה השנייה. אני אבוא ואני אטפל בו. הוא היה בהכרה כל הזמן הזה? היה בהכרה. עכשיו ככה. יש דבר מעניין. כאשר אתה נפגע מפגז של מרגמה, לא כדור, פגז של מרגמה שיש אלפי... נו? שרפנלים. מה? רסיסים. רסיסים. הרבה רסיסים יש... לעזור, אתה ברגע הראשון, כאשר אתה יודע הרי כמה כלי דם נקראו, כמה עצבים נקראו, הרי זה, כשאני הסתכלתי פנימה, אני ראיתי עד העצם, הכל היה גלוי. זה לא... בקיצור, הוא לקח אותו, הוא ראה את מה שיש, אז הוא אומר לי, תשאיר אותו פה, ואתה קח את הבגדים ותלך מפה, לאן שאתה צריך. אני, יש לי מספיק אנשים פה. אוקיי? ואז אני עובר את החדרים בנווה עובדיה. אלה היו חדרים, בית חולים. שם ישבו כולם על הארץ, כן? חבושים וככה, זה משהו כזה. פתאום מקצה האולם
צועק לי, אריה, מה אתה עושה פה? אמרתי לי, אתה שואל אותי? אני איש המקום, מה אתה עושה פה? שנינו למדנו באותה כיתה. זה הבחור השני שהיה איתך בכיתה. לא, זה השלישי. השלישי. השני, לא ראיתי אותו שם, כי הוא גם, הוא היה פלמחניק והוא היה פלמחניק. כן, אבל הוא נפל מעל מעלה החמישה. מעל מעלה החמישה והוא נשאר פה. בדיוק. מה? איך קראו לבן הכיתה שלך שפגשת אותו בכפר עציון? אריה ברמן. זה פלא שאני עוד זוכר את השמות. אני אומר בעצמי, אני לא יודע איך, אבל אני זוכר עוד שמות של חברים מאותה תקופה. הכל פנים, פתאום אני שומע הכל. אריה, מה המצב בחוץ? מי זה היה? אברה של תמיר, שהיה מפקד אחיש. לא המפקד שלי. לי, המפקד שלי היה... נו. לא חשוב. מחיש ירושלים. הוא היה המפקד של הגוש. נרקיס. מה? עוזי נרקיס. עוזי נרקיס לא היה. אה, זה לא. הוא היה. כן, אבל לא... הוא היה בפלמ"ח, והם היו שניים. עוזי ועוד אחד. הם ניסו אותנו, את הצעירים. מה זאת אומרת ניסו אותנו? אנחנו הלכנו, מי שלא עמד במשמרת, בעמדה, הלך לישון. והם ירו על המשק מבחוץ. הם עשו לנו קימה מהירה. אנחנו תוך דקה קמנו, הרי ישנו עם הנעליים. זה היה סוף, במלחמה כבר. רצנו מיד לעמדה. תוך שתי דקות כבר ירינו למקור האש. שם היו שניים. עוזי נרקיס ועוד מפקד אחד בפלמ"ח. אריה. עוד מפקד, לא משנה, אני שכחתי את שמו. הוא בא לעין צורים. הוא אומר, חבר'ה, אתם אייזנים. תוך שתי דקות יריתם בחזרה. הוא אומר, אתם אייזנים. אמרתי, תראה, אנחנו צעירים. אנחנו יכולים לרוץ, אין בעיה. לא חשוב. היית עם אברה של תמיר? הייתי עם אברה של תמיר. ואז אריה ברמן מהפינה, פלמחניק, אברה של תמיר, חיש. כן, שלא נשכח את זה. יש הבדל. יש הגאווה להיות פלמחניק, ויש הגאווה להיות חישניק. זה... כל פנים, אריה עונה לי מהפינה, אל תענה לו, הוא בטלן, תשאל אותו איזה קרב הוא הצליח. וזה היה באמת בגוש. יצאנו להילחם נגד התחבורה הירדנית, תחבורה ערבית, ואף פעם לא הצלחנו. אני אומר, והיא הייתה לזה סיבה, לא שהם היו אפס, אלא הייתה לזה סיבה, כי אז המספר האנשים שיצא נגד האוטובוס היה קטן מרבע האוטובוס, והם ירו באש בחזרה, אז אין לי טענות אליהם. על כל פנים, זה היה המצב שם. אותו רופא, דוקטור וינסברג, לקח את דוד כהן, טיפל בו כל השבי, ואיך הוא טיפל בו? עם כף. הוא כל הזמן היה חופר להוציא את ה... מוגלה. לא רק מוגלה, שחור, את הזה. את הנמק. את הנמק, בדיוק. את הנמק, הוא היה חופר ומנקה. הוא הציל לו את הרגל. והוא כאילו. מה? דוד כהן, גיבור ישראל. הוא היה נותן לו משהו. תלחץ. כן? אתה לוחץ חד-חד בד, אתה גם כבר מרגיש פחות מה שפה. זה... תשמע. הוא היה מנתח בהדסה. הוא נחשב כאחד המנתחים הגדולים.
על כן שלחו אותו לגוש, שיהיה גם רופא מנתח בו. והוא הציל את דוד כהן. אין מה לומר, זה... והוא לא נתן לשחרר אותו. זה הכי מעניין. הרי אנחנו חזרנו במשלוחים. כי הערבים פחדו שניסה כולנו יחד. ממה הם פחדו? שהערבים ישרתו אותנו. הירדן. כן. אבל היה לנו את הכניסה לשם? כן, אנחנו בכלל... מה? אנחנו קפצנו הרי לגוש בגלל אריה ברמן. כן. לא הגענו לסיפורים של הגוש, אנחנו נחזור. טוב. אני מחזירה אותך לתל אביב דווקא, אנחנו לא סיימנו עם תל אביב. יש לנו עוד הרבה זמן עד הגוש. אז מה נעשה עכשיו? אז נעשה הפסקה. אז או שנעשה הפסקה. לתקופת היותי בתל אביב. אני, לפני שאתה ממשיך רגע תל אביב, אני רציתי לשאול אותך, אתה גדלת בבית דתי? לא. לא. אבל, איך הייתי אומר? מסורתי. הייתי הולך לבית הכנסת בשבת, ואחרי התפילה הייתי הולך לים. לא חשבתי אף פעם שזה אסור. כן? לא ידעתי מזה בכלל. כן? אבא נהיה דתי אחרי זה. עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. לא רק שהוא נהיה דתי, הוא היה בין שומרי השבת. ובתל אביב הייתה מין אגודה כזאת, שומרי שבת. כי מה? הייתה חנות שמכרה גלידה בשבת. ואנשים דתיים אמרו לו, סגור את החנות. חנות לא פותחים בשבת. והוא אמר, אתם לא תגידו לי מה לעשות. מה עשו החסידים? עשו חומה של אנשים לפני החנות, וסגרו את הכניסה לחנות. אמרו, עכשיו, אתה לא רוצה? לא רוצה. תכניס את האנשים. לא יכול היה להכניס. אבל זה היה, זה אני זוכר, הייתי ילד הרי, אבל הדברים האלה, אני זוכר אותם איך הם היו. אחר כך הוא הבטיח שהוא לא יפתח בשבת וזה. ההבטחה החזיקה, מיום ראשון עד יום שישי. בשבת הוא כבר הפעיל את החנות. טוב, לא משנה, זה... אני שואלת את זה כי אנחנו... אחרי זה, בהשתלשלות הדברים, כן. אנחנו נגיע לבסוף איך הגעת עכשיו. להיות בקיבוץ דתי. יפה. אז רגע, אני קפצתי באמת מבחינה זאת. אנחנו היינו עכשיו, בית ספר לדוגמה. אני חוזר חזרה לחבר אותנו עם התקופה הזאת. בית ספר לדוגמה, כמו שאמרתי, היו בו נערים ונערות מעורבים מארבעה בתי ספר שנסגרו, שזה היה פלא. היו לי שם ילדים מפרס, ילדים מעיראק, ילדים מסוריה, ילדים ממצרים, מכל המקומות היו ילדים בכיתה. הייתה כיתה מעורבת בלי סוף, אבל לא, אנחנו ילדים, לא, אף אחד לא לקח בחשבון את זה, לא, זה שום דבר. אבל מה שכן היה בכיתה, הבדלי גילים עצום. היו ילדים בגיל שלי, שאנחנו עוד הספקנו לעשות את הבר מצווה בבית ספר, שהיינו עוד... אבל הבנות בכיתה שלנו היו מבוגרות מאיתנו בין שנתיים לארבע שנים. עכשיו, בחורה, כשהיא בת 14-15, היא כבר מחפשת בחור. זה לא ככה, זה... היה אי שוויון בתוך הכיתה בין ילד בין 12 ובין בחורה בת 14.
אבל יש לומר שבכל זאת, כיוון שהבנות האלה לא באו, באו מבית ספר שלמד הרבה, אז זה לא ככה שהם הפסידו בלימודים, אלא ההפך, הם היו צריכים קצת להתאמץ להשיג אותנו. וזה היה לתועלתן. עכשיו, הכל משונה. היו לנו בכיתה, בית ספר לדוגמה, יושב על שדרות נורדו. כאשר המרחק משם לירקון, כמה? 200 מטר. כן? במקומות מסוימים. זה לא מרחק בשביל ילדים, זה מרחק קטן. וכל שבת היינו הולכים לירקון, לוקחים סירה ושתים בירקון מרידינג, תחנת החשמל, עד 7 תחנות. פתח תקווה, חתיכת מרחק, ועשינו את זה. עשינו, בכיתה הזה. עכשיו, לא רק זה, אלא היה לנו מפגשי כיתה בירקון בלילה. כאשר המורה לטבע הביא איתו 20 בינוקלס. משקפות? משקפות. 20 משקפות. והוא היה מסביר על הכוכבים, והוא אומר, תסתכלו. מישהו רואה את הקסיופיה? מישהו רואה את זה? את יודעת מה זה קסיופיה? מכירה את השם, אני לא יכולה לזה. ה-W. שהראשון והרביעי וזה, מביא אותך לציר הצפוני. כן, לציר הצפוני. זאת אומרת, אני אומר, תראי לי היום עוד בית ספר, שהמורים מקדישים מזמנם ללימודים בערב, לעבודת לילה. טבע, המורה לטבע, הלך איתנו בתוך הקוצים, בתוך כל הדברים, להסביר לנו על צמח אחד ששם הוא לא בתוך החבורה. אני אומר, זה בית ספר, אני תמיד אזכור אותו. כל מה שאני זוכר, זה את הדברים הטובים מבית הספר. אחר כך היה לי את הבעיה הישיבה, ישיבה בני עקיבא. אבל זה, טוב, בקיצור, אני ממשיך מכאן הלאה באמת, שנתאחד עם הדברים אחר כך. החברים שלי בכיתה התפלגו. חלק הלך לפלמ"ח, חלק הלך לחיש תל אביב. איך, אבל רגע, החברים שלך בכיתה, אנחנו מדברים על בית ספר דוגמה. אתה סיימת שם את היסודי, זאת אומרת, עד כיתה ח' או שסיימת שם גם תיכון? עד כיתה ח'. מאב תיכון איש לא דיבר, אלא דיברו, יש בית ספר יסודי ויש גימנסיה. אוקיי. זאת הייתה המילה. מי למד בגימנסיה? בני עשירים. דוגרי. להם היה כסף לשלם. הגימנסיה הייתה, שכחתי את שם הרחוב, חוצה... גימנסיה הרצליה? לא, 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 גימנסיה, יש גימנסיה פרטית. אוי, אוי, אוי. על יד רחוב בן ציון, משהו כזה. לא משנה, לא משנה. טוב. מי שהמשיך לגימנסיה היה מי שהצליח טוב בבית ספר היסודי, ולהוריו היה כסף לשלם את הגימנסיה. פשוט מאוד, אין חוכמות. אנחנו נפגשנו איתם אחר כך יותר מאוחר, כשאנחנו היינו בהגנה, והם, אלוהים יודע איפה הם. חלק מהם ירד מהארץ, חלק... כן? אני הכרתי חברים מהשכונה שלי שירדו מהארץ, שההורים פחדו כל כך מהמלחמה, שירדו מהארץ כדי להציל את הילדים שלהם. טוב, אלה דברים שקורים
לא... אז בעצם הפיצול להגנה, פלמח וכו, אצלכם נעשה כבר בסוף כיתה ח'? זה בוודאי. בוודאי. בוודאי, אבל זה תלוי בך. תכף אני אגיד לך. עכשיו ככה. אני רציתי ללמוד חקלאות. אמרתי להורים, סוחרים, אני מסתכל פה מסביב בתל אביב, יש מספיק. אבל חקלאים, אני לא רואה פה. אני רוצה ללמוד חקלאות כדי להיות חקלאי. אז אמרו לי, לא, אבא התנגד. אבא התנגד בהתחלה ואמר לי, לא, אתה תלך לישיבה. אמרתי, אני אלך לישיבה. הוא אומר, אתה יודע מה, בוא ביום ראשון נעשה סיור בישיבות ונראה מה אתה תגיד. עשינו סיור בישיבות בתל אביב. כשראיתי מי יושב ולומד שם, אמרתי, אבא, זה לא בשבילי. אנחנו דור אחר, זה לא בשבילי. אני לא יכול ללמוד כאן מהישיב ובוחרס האלה, אני לא יושב על ידם. גם המלבוש שלהם, השחור וככה, זה לא... אני כל השנים למדתי בבית ספר, לא הייתי אומר לא דתי. לא הייתי אומר לא דתי. כי בכל שיעורי קודש, אם זה התנ"ך, אם זה המשנה, אם זה זה, כולנו לבשנו את הברטים. לא ישב אחד גילוי ראש, ואני אף פעם לא אמרתי מילה, אני הרי הייתי גם תלמיד שם. לא, אבל שמו לב שהילדים ילמדו מה זה יהודי. המורים באו רק עכשיו מאירופה, וידעו טוב מאוד את ההבדל בין יהודי לגוי. וזה הם רצו למנוע מאיתנו, שנהיה גויים. טוב, בקיצור. אמרתי... שבישיבות בתל אביב אין לך מה לחפש. לי אין לי מה לחפש שם. יום בהיר אחד, בא ידיד של אבא, הוא אומר לו, תשמע, חיפשתי משהו ושמעתי היום שהוא יכול ללכת ללמוד בכפר הרואה. יש שם ישיבה, חצי יום עובדים, חצי יום לומדים. אבא אומר לי, מה אתה אומר לזה? אמרתי, זה אני מוכן לנסות. יש לי חצי יום לימודים בשדה וחצי יום לימודים, אני מוכן לנסות. באתי לישיבה בכפר הרואה. הייתי המחזור השני של כפר הרואה. באתי לישיבה, התחלתי ללמוד, ואני רואה שהם מדברים טורקית. אני לא מבין אף מילה. איפה למדתי ארמית? לא למדתי ארמית. אני לא מבין בכלל על מה מדובר. ואחרי 10 ימים, קמתי והלכתי לרב נריה, ראש הישיבה. אמרתי לו, כבוד הרב, עם כל הרצון שלי לבוא לנסות, זה לא בשבילי. ולמה? אמרתי לו, תראה, הם מדברים טורקית ואני לא מבין טורקית. איך אני יכול ללמוד כשאני לא מבין את השפה? וככה, אז הוא אומר לי, מה לי ככה? אריה, מקובל עליי מה שאתה אומר. בוא נסכם. אתה נשאר פה עוד שבועיים. אם בתום השבועיים אתה חושב אותו דבר, אני אגיד לך, שלום, לך הביתה, תהיה בריא, תמסודה של ההורים. נשארתי שם עוד 1.5 שנים. זה היה, הוא לא היה אכפת לו. זה קנה אותי יותר מכל דבר אחר. לא, אמר לי, תלך ללמוד, אלא. אני אשים לך על ידך בחור שכבר נמצא פה 2 שנים, והוא ינסה להעביר אליך את כל מה שהוא יודע, וזה יקל עליך את ה... זהו. וכך היה. לא הכרת אותו קודם. זאת אומרת, לא הייתה לך זיקה לבני הקהילה קודם, כי לא היית בחברת... לא הייתי בחברת דתית. היית בחברת נוער אחרת?
לא. רגע. כן. אבל תקופה קצרה. בשומר הצעיר. מה קרה? יום אחד בשכונה הגיע בחור מהשומר הצעיר. הוא אומר, נו, חבר'ה, מה דעתכם שנעשה טיול בשבת? טיול? זה לא מחלל שבת, אנחנו הולכים. לא ידעתי שום דבר. יצאתי לטיול. ובטיול הוא התחיל להעביר לנו את הקומוניזם. והרגשתי מיד. זה משהו פה לא חלק. מה אתה מלמד אותי? אני בן 14. אתה מלמד אותי קומוניזם? מה זה שייך לי? אבל לא רק זה, אלא מה קרה? השומר הצעיר התפצל לשניים באותה תקופה. אתם לא מכירים את התקופה הזאת. שומר הצעיר התפצל לשמאל קיצוני ושמאל רגיל. ואז התחילו להגיד לי, תעזוב את השבת, מה אתה צריך את השבת? בוא, תלך איתנו בשבת לטייל וניסע באוטו ונדדדדד. שמעתי אותם. זו הייתה הפעם האחרונה שאני הייתי שם. אז עזבתי אותם. עכשיו המעניין היה שסניף בני עקיבא בצפון היה על יד סניף השומר הצעיר. כשאנחנו התפללנו ביום כיפור בבית הכנסת, הם דפקו בפטישים להפריע לנו את התפילה. תראי, כשאתה שומע את הדבר הזה, מה זה מביא אותך? לאנטי. אתה לא יכול לקבל את זה. הלכו שני מבוגרים מהבית הכנסת וביקשו בצורה יפה, אולי תחכו עד שאנחנו גומרים את התפילה ואז תמשיכו. אתם מפריעים לנו להתפלל. מי אתה? מה אתה? אתה חושב נשמע לך? מה אתה? יהודון שכמוך. זה אומרים, אני חי שומר הצעיר. אין? אמרתי, אני כבר גמרתי עם השומר הצעיר. אני לא הולך יותר לפעולות. פעם אחת עשיתי טיול איתם ברגל. הגענו לרמת גן, מצפון תל אביב, זה לא הרבה הליכה. רמת גן, הסתובבנו שם על גבעת נפוליון וכל הדברים, היו, טוב, זה היה שם. ואז כמו שאמרתי, נשארתי בישיבת בני עקיבא. עכשיו, אמרתי לך שם המשפחה שלי היה כשם המקצוע של סבא סבא. אז אני קצת חשבתי, אמרתי, אני אשנה את השם שלי לאריה אריאל. במקום שהייתי כתוב בפספורט, אריה אוריאל. כי ההורים נתנו לי שני שמות. אני הפכתי את שני השמות, שם פרטי, שם משפחה. לא הייתי צריך לשבור את הראש, מה? כי זה מצא חן בעיניי. לחלק את השם הזה, אריה אריאל, וגמרנו את העסק. זה לקח חודשיים עד שהבריטים הצליחו לכתוב את זה בספר הממשלתי. הרי לא הפך רשמי אם לא נרשמת בספר של המדינה. אתה היית צריך להיות רשום בספר של הממשל. חיכיתי, כמו חודשיים, יהיה עליי מכתב, מהיום שמך אריה אריאל. אמרתי, בסדר גמור. אז באתי לישיבת בני עקיבא כבר עם שם שלי. כן? אז זה בסדר, לא יהיה לי שום בעיות. טוב, עכשיו. אני רוצה, כבר 12:30. כן. אתה גם בטח עייף ועוד יש לך היום.